‫אנית מאוד. ‫אוי, הנה ילד קטן, הלך לגן. ‫הוא ראה ציפור. ‫הוא ראה ציפור בראש אילן. ‫מה הילד אמר לציפור? ‫ציפור, ציפור, אני הולך לגן. ‫שלום, תראה, הילד עושה שלום לציפור. ‫שלום, שלום, אני הולך לגן. ‫אמרה הציפור, שלום, שלום וברכה, ‫ודרך צלחה. ילד קטן, ילד שובב, תפס לטאה בזנב. חשבה הלטאה, מה לעשות, מה לעשות, מה לעשות. אשאיר את הזנב בידיו ואברח. קוש קוש. אתה שומע בסיור שהיינו. המורה שלנו שונא את ראשון, את הראשונים, עם המליין עם כסף, עם הברון שהם תמיד שנוררו אצלו. בקיצור, שם באמת הכל יפה. אז מה, הבאת אותו לסבתא חנה? אהה. שימי, עמית, שימי את הכובע של ג'מייקה. כן, זה נורא כיף. הוא לא צריך קורסה, נראה לי. הוא צריך ללכת. תביא את הכובע של ג'מייקה. תביא. באמת, עליה, מה קרה לך? הוא עליה. על מה, עמית? על עמיתוש. לא, אבל רואים שיש שיש... יודע מה לעשות, משחק, שלא איזה כזה שכל זמן צריך... אבנר, הקיבוץ אין לי מילה אחת להגיד, יש לי בעיה לאחד כזה... שמעת, אבנר? מה? הבעיה היחידה זה שהיא שומעת אותך בקושי. חוץ מזה, מה שלומך? יש לי, הייתם רואים, הייתם מתפקצים. מה? לא להעצים, אני אחרי ניתוח, יותר גרוע. בסדר. והציעו לי לחכן, ואני לא רציתי, זה לא רוצה שלא היו לי יכולו לבדוק את זה. תדע לך שאחרי שמגיעים... הוא רואה את ההוגיות ומרמושים אותו מאוד. אתה יכול לתת לו אם מותר לו. אני מידיים מהכלא, דרנו, אבנר, אז אני אעשה לחוץ ידיים. אבנר, תיתן לי. ולא אוהב את זה. כך. קטן. קטן. לא, קטן, אני לא יודע, אין לו שיניים. זה לא קטן, היא המרוקאית, קטן. מה זה קטן? קטן, שאם נכנס לו בגרון, לא חונקת אותו. אבל דווקא זה, זה קטן, כך. זה אבא שלך, הפולני הזה. לא, דורית, מה שהוא אומר זה כנראה כדאי לחשוב. אבל אולי גם קטן עושה אותו דבר, לא חזר. מה? גם קטן עלינו לעשות אותו דבר, לא? והנה רותם היא דקה אחרי שמורמור התקשרה. בסדר, מה איתך? אנחנו אצל קלוצקים ועוד מעט נחזור לסבתא, ובערך בשתיים, זאת אומרת, לא לפני שתיים נצא. דודו. אז יש לו זמן להתגלח, להתארגן, לשטוף פנים ולעבור. לא לפני שתיים. כלים חד פעמים באירועים גדולים. ויש כלים מאוד יפים. נכון. אבל בדיח אומרים שזה מה זה חסכוני. זה נכון, חוסך במים. חוסך וטוב ובקן. נראה אותך רצרוץ למה הולך? לא. טוב, מתוקים. תלם. עידודו, גלילי, החמוד. חצה. כן. נו, עם שתי ידיים. קול. את באה? זה סבתא. עידדו, גולילי, החמוד, לא, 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 לא
עידו, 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 תסתכל על אבא. היא הייתה של איילה, ולחשה אותה אולי כמה אחת. באמת? בשנה שעברה, היא הייתה קצת צפופה עליי, גם היום אולי טיפה צפופה. ואיך עושה כלב? נכון. ואיך עושה אבא? אבא ישן? הוא נורא שמח. ועידו תעשה אפצ'י. שמח אליי, השתולל אליי, הסתבר שמאחורי. אוקיי. טוב, יש לכם דש. תודה לך לרע. 2:10, אז אני מבינה שלא תצא לפני 3. אוקיי. אמרתי לו, אוקיי. 3 שלי. עד מתי היא על המשמרת? אמא, הוא מחפש אותך. מה? הוא מחפש אותך. הוא מחפש אותי? שמה אתה צריך אותי למטרות דתיות? טעים? טעים. כמה טעים. כמה טעים. ילד יפה. נורא יפים עם בגדי קיץ. כן. ילד יפה. אני יותר אוהב את המזג אוויר הזה. מה? אני יותר אוהב את המזג אוויר הזה. כן. אנחנו עוד לא יודעים איזה קיץ מחכה לנו את החורף המטומטם של הפיפ של הדעת. הולך ליפול לי הראש נראה לי. נכון, אני לא. אתה תקנה לך איזה קוסטיום במרכז הלבשה. צריכה לדבר עם מדלן מתי מוסעת. צריכה להם מסיעות. עליו. או, מה או? למה זה לא מסתובב? תבחר לאכול או לסובב את המעבר? מה שתבחר, אני בעד. מעבר? מעבר, מעבר. רגע, תנינו לי. לקרוב, נתחיל להפעיל את זה.
סבתא, מה הכי נמוך? שש. העליון, אני חושבת. בקר נורא, ועושה נורא רוח. זה לא כל כך עושה רוח בקיץ, כמו בחורף. אני תמיד מדליקה את זה בשביל לשטוף, לגבש את הרצפה. פלאי הטכנולוגיה. ראית מה זה? צחל לך? אותו תרפי של הכאב לא צפה? כן. תרפית יפה, יותר. נגב את הפה. נגב. נורא גדל, נכון? נורא גדל. כן. טוב, הוא עוד אחרי. אמא, תראי לך שהיה קוטן. מה? תראי לך שהיה קוטן. מחפש מי תומת לקלים במחבים? אבא, אבא. אבא, אבא, הוא שמע כלב. כן, כן. משהו. זה לא נראה כאילו אתה יותר מדי אף על זה. אפשר להפסיק עם המחק כזה. כן. לא, לא לצהריים, נו. נשיא או מה? Take your best shot. מה? רוצה שאת חבית?